שדולה למען ארץ ישראל היא דבר שמאוד מאוד חשוב וחיוני, וארץ ישראל היא יותר מדי חשובה בשבילי כדי שאני חלילה ארצה להתחשבן סביב לפוליטיקה שיש לנו בקדנציה הזו בכנסת. אני הערתי שבוע שעבר לחברת הכנסת סטרוק על עצם המטרות של השדולה, ואני הערתי לה על כך בעקבות הצבעה מסוימת שהיה לנו במליאת הכנסת בשבוע שעבר. השדולה למען ארץ ישראל לא מזכירה ולו במילה אחת את ירושלים. ולצערנו, אני אומר זה לצערנו, ואנחנו מדברים פה בחדר פנימי, ואולי אני יכול גם לתת עצה, כי גם אני גם הייתי פעם בקואליציה. כשלא רציתי להצביע משהו, יריב, כשלא רציתי להצביע משהו, אז גם אם הייתי חבר בקואליציה, לא הצבעתי. מצאתי את הדרך איך לא להצביע. ובשבוע שעבר הממשלה הביאה לפה חוק לבטל את המענקים על ירושלים. אני מצטער לומר, מספר נכבד של הבית היהודי באו והצביעו בעד ביטול החוק. לא רוצה לנקוב את המספר, כי זה לא מסמפת. אז לכן בשדולה, אנא, תזכירו גם את ירושלים, כי גם ירושלים נמצאת על שולחן הניתוחים. אני אומר כי אנחנו לא יכולים לומר את זה בוודאות, אבל מאחר והישיבה אתמול לא הייתה בהגדרה של דיון מסווג, אם כי על השולחן כן היה בוועדת חוץ וביטחון, אבל מי ששמע את ראש הממשלה אתמול בוועדת חוץ וביטחון, או מי שנמצא כאן ורואה מה שמתרחש, מבין שנעשים כל ההכנות. אולי אנחנו נהיה שוב בגדר של ויכבד השם את לב פרעה, אבל אם לא יהיה ויכבד השם את לב אבו מאזן, אנחנו נמצאים לקראת תהליך מדיני, ואז מה? אנחנו בתהליך מדיני וכולנו מכירים את העניין הזה, ואז תהיה לנו שדולה למען ארץ ישראל בכנסת. שמה? יש תהליך מדיני. אז אני לא יודע מתי צריך לומר את האמירה החזקה, שהיא תשמע מסוף העולם ועד סוף העולם, אבל אנחנו נכנסים לתהליך מדיני, והתהליך המדיני הוא בערך קו הירוק פלוס מינוס, כן? אם ניתן לכם משהו, תיתנו לנו משהו, אבל על זה מדובר. אז על מה שדולה למען ארץ ישראל בכנסת? אז אני מציע לעצמנו, בואו נהיה רציניים. אני מתנצל על כך שאני צריך ללכת.